אני הבאתי לקהילת לומדים מרצה חיצוני שדיבר על מדיטציה וחינוך. אני העברתי סדנת עיסוי. העברתי קהילת לומדים בנושא בזבוז זמן. אתה לא יכול לשנות את העבר, אבל אתה יכול להרוס את ההווה כך שתדאג מהעתיד. אני הבאתי סדנה של עץ בעיר על איך עושים שימוש חוזר בבקבוק, הופכים את זה לכוס זכוכית. גם אני עשיתי קהילת לומדים על עמותת אחריי, שהיא עמותה שמעודדת בני ובנות נוער למעורבות ומנהיגות בתוך הקהילה שלהם. העברתי סדנה בנושא קונטקט אימפרוביזציה. עשיתי קהילת לומדים על הכנת בובות יד מחומרים ממוחזרים. והעברתי קהילת לומדים על נהיגה. Well, time that big long